שלום, לי קוראים ליאת, אני מנחה לשחרור ממחסומים יצירתיים, והיום אנחנו הולכים לדבר על הנושא של איך משתחררים ממצב של תקיעות בתהליך היצירה. אני מנחה לפיתוח היצירתיות מזה 13 שנה. אני עוסקת בליווי בתהליכים יצירתיים ובשחרור מהמצבים שבהם אנחנו מנותקים מאיזושהי זרימה יצירתית, מאיזושהי באר פנימית שממנה אנחנו שואבים את ההשראה שלנו. אני עוסקת בליווי בתהליכים יצירתיים כשתהליך היצירה נתקע, כשיש מחסום. ההכשרה המקצועית שלי היא משולבת בין הכשרה רוחנית לבין הכשרה מעשית. אני מנחה בחירה ברמה של מאסטר בשיטה שנקראת שיטת השאלה לפיתוח החשיבה היצירתית. אני מנחה בחירה גם בשיטת ההרחבה, שיטה שהיא בינלאומית, שמובילה את האדם בצורה מודעת ושיטתית למרחב פנימי שמשוחרר ממחסומים יצירתיים, ושמתוכו ניתן ליצור מתוך זרימה, מתוך חופש, ומתוכו ניתן לראות, לשמוע ולקבל פתרונות ורעיונות חדשים. אני בוגרת בית הספר למשחק בית צבי, בוגרת הנחיית קבוצות ובימוי בשיטת המעגל הפתוח, ואני בוגרת קורסים של הגשמת חלומות מבית הספר הבינלאומי למאמנים CTI. אני יצרתי, פיתחתי והוצאתי לאור שיטה שנקראת שיטת עבודה בשם יצירתיות בכל תחומי החיים. איתה אני עובדת ומלווה עשרות אנשים בארץ ובחול בתהליכים יצירתיים, ובכלל באפשרות להכניס את היצירתיות לכל תחומי החיים. כדי לחוש זרימה, כדי לחוש התחדשות, כדי לחוש שמחה. הוצאתי ספר שירה בשם מתוך החופש שהולכת איתך. הנושא של הספר הוא נושא של בעצם מסע של נשים שעוברות דרך הרוחניות, דרך שאלת הרוחניות, דרך שאלת האימהות, דרך שאלת האהבה. בנוסף אני עמדתי בראש מיזם מצליח בשם באה מאהבה, מסיבת רווקות הוליסטית בהנחיית 5 נשים, וכתבתי מאמרים רבים בנושאים של יצירתיות, חשיבה יצירתית, רוחניות, כמובן אהבה כמו תמיד. פיתחתי והעברתי הרצאות, סדנאות וקורסים במסגרת פרטית ובשיתוף פעולה עם מוסדות. הקמתי חברה בשם חברת פנדה וחברה לחוגי תיאטרון לילדים. בחוגים האלה פיתחתי את רוב המערכים בעצמי ויצרתי שוב שיטת לימוד חדשה שמטרתה לפתח את היצירתיות והביטחון העצמי המודע בילדים ובבני נוער. זו שיטה שהועברה לעשרות ילדים ברחבי הארץ. כמו שאתם רואים, היצירתיות שלי ככה מתחלקת לכמה נושאים. אני יוצרת את הזוגיות שלי, אני מכניסה אליה יצירתיות בכל פעם מחדש. וככה אני גם פועלת בתחום של חינוך הבן שלי. בימים אלו אני כותבת ספר ילדים חדש, ואני עושה צעדים ראשונים לקראת פתיחת בית הספר ליצירתיות. בואו נראה מה אתם הולכים לקבל כאן. בראש ובראשונה איזשהו זמן שקט לעצמכם. המצגת לא הולכת להיות צבעונית וססגונית וכזו שהולכת להעמיס על המוח שלכם יותר מדי, אלא להפך ליצור לתוך המוח זמן שקט, זמן מנוחה. המוח שלנו הוא שריר שכל הזמן פועל, וככל שנלמד להרפות אותו יותר ולתת לו יותר זמן שקט מגירויים חיצוניים חזקים, המוח שלנו יעבור בעצמו למצב יצירתי, וזה מה שיאפשר לו לקבל את הזמן שמחוץ לקופסה. אתם הולכים לקבל פה 2 עקרונות בהם השתמשו טובי האמנים, המדענים ואנשי עסקים בארץ ובעולם לצורך שחרור מהמצב של תקיעות בתהליך היצירתי. 2 עקרונות מאוד מאוד חשובים, תישארו איתי. דבר ראשון שאני רוצה ככה לדבר עליו, לפני שאנחנו מתחילים, המבנה של המפגש הזה הוא בעצם שבראש ובראשונה אני מציגה איך זה בא לידי ביטוי שתהליך היצירה שלנו תקוע. מאוד חשוב לזהות את זה. כי לפעמים אנחנו עושים לחשוב שמדובר על בעיה אחרת בכלל בתוך החיים שלנו. למעשה מדובר רק בזה שתהליך היצירה שלנו תקוע. אז איך זה מתבטא? זה יכול להתבטא בקושי לקלוט רעיון חדש,
קושי לבחור איזשהו רעיון אחד מיני רבים ולממש אותו בפועל. קושי בתרגום של התחושות החמקמקות שהתהליך היצירתי הראשוני מציע לנו, ואז קושי לבטא אותם. איזשהו קושי במציאת הקול הייחודי שלי, קושי בהוצאה לאור, קושי בפתרון בעיות. אפשר לומר שזה איזשהו קושי מסכן של כל הקשיים שעלו קודם. אני רוצה שתקשיבו לשלב הזה בהרצאה ותנסו לאתר איפה אתם נמצאים, איפה הקושי שלכם, למה תהליך היצירה שלכם תקוע. אני תכף ארחיב על כל קושי בכמה דקות, ואתם בזמן שאתם מקשיבים בכמה שורות, אני רוצה שתנסו לאתר איפה תהליך היצירה שלכם תקוע. בקושי לקלוט רעיון חדש, בקושי בהוצאה לאור, בקושי בפתרון בעיות בכלל. זאת אומרת, יש איזושהי בעיה שמופיעה בפניי בחיים, ואני לא יודעת איך לתת לה פתרון יצירתי. יש איזושהי בעיה שמופיעה בפניי בתוך תהליך היצירה, למשל אני לא יודעת מה הדמות הולכת להגיד, ואני נכנסת מזה למתח ולסטרס, ואלוהים יודע מה, לספקות ביחס לכל תהליך היצירתי של הספר שלי. או האם אני יודעת לענות לקושי הזה. אז בואו נסתכל על הקושי לקלוט רעיון חדש ככה וניגע בו, ממש בקצרה. הקושי לקלוט רעיון חדש יכול להופיע בעיקר בשלב הראשון של התהליך. זאת אומרת, אנחנו עוד לא יכולים להתניע בכלל, אין לי רעיון בכלל, אני לא יודעת אפילו איך לקלוט אותו. יכול להיות שיזמתי. אני אתן דוגמה מאיש עסקים מאוד מוצלח שהיה אצלי, הוא יזם איזשהו מיזם שהכניס לו המון כסף, הוא ממש נהיה מיליונר בזכות הרעיון הזה שהוא הוציא לפועל. איש הייטק כמובן, אבל כך או כך. היום הוא עובד שם, כמו כל בן אדם אחר, הוא מרגיש שהחיים שלו אפורים, מכניים. כך הוא הגיע אליי. הוא ביקש לקלוט איזשהו רעיון חדש. ההתרגשות הזאת של לצאת לדרך עם רעיון חדש הייתה חסרה ומרגיש מת. זה קושי לקלוט רעיון חדש. קושי נוסף, אפשרות נוספת יכולה להיות שאני כותבת נגיד שירים, ואני כל פעם כותבת את אותו דבר. הלחנים שלי נשמעים אותו דבר, שאין עם זה שום בעיה. אבל לפעמים ליוצרים יש עם זה בעיה. הם רוצים להתחדש, הם רוצים לצאת מהתבנית של עצמם והם לא מצליחים. קושי לבחור רעיון אחד מיני רבים ולממש אותו בפועל, זה קושי שאני יודעת שהוא הציף אותי הרבה פעמים בתוך החיים, והוא מציף הרבה מהאנשים שמגיעים אליי. זה קושי שנשמע על פני השטח לא משהו שתוקע את תהליך היצירה, אבל למעשה זה זמן כזה שבו אנחנו מוצפים ברעיונות, אבל אף לא אחד מהם לא נקלט. כל עוד לא נכנסנו עם איזשהו רעיון לתהליך של עיבור ותהליך של הולדה, היצירתיות שלנו לא מתממשת. זאת התחושה הזאת של פוטנציאל לא ממומש. תחושה מאוד קשה. יש בה אפילו, הייתי אומרת, תחושה של סבל קצת. יש את הקושי במציאת הקול הייחודי שלי. תהליך היצירה יכול להיתקע כשאני נמצאת באמצע, נגיד, כתיבת שירים חדשים לדיסק שלי, ואני כותבת אותם, אבל פתאום אני מוצאת בתוך עצמי שכל השירים הם קצת נושקים לאחר, לזה ששאבתי ממנו השראה, ואין פה עדיין את הביטוי הייחודי שלי. אין את מה שאני משאירה אחריי. קושי נוסף זה קושי בהוצאה לאור. זה קושי מאוד נפוץ. כולנו מכירים את הנושא של לכתוב למגירה או למחשב היום. יש לנו מלא תיקיות ושום דבר לא יוצא לאור. זה קושי שגורם לתחושות ערך עצמי מאוד נמוכות, ולהרבה יוצרים גורם בכלל להפסיק ליצור. זאת אומרת, גם אם יש להם כבר רעיונות חדשים והם רוצים לפתח אותם, הם אומרים לא, בשביל מה? גם ככה אף אחד לא יקרא את מה שאני כותב, או גם ככה אף אחד לא יקשיב. זה איזשהו קושי שברגע שלומדים לעבוד איתו נכון,
הקושי נעלם. אבל בכל מקרה, כשאני לא מוציאה לאור, תהליך היצירה שלי תקוע. וכשאני מדברת על קושי בפתרון בעיות, אז אני מדברת על קושי כולל. אדם יצירתי זה אדם שיודע שלכל בעיה בחיים, לכל בעיה בתהליך היצירה שלו, יש פתרון. הוא יודע את זה. הוא יודע איך לחבור אל המאגר היצירתי שלו ולהוליד משם את הפתרון. להקשיב לו, לקלוט אותו. כל עוד אין לי את הידיעה הזאת, אין לי את הביטחון, תהליך היצירה נתקע כל פעם שמופיע בפניי קושי. כל פעם תהליך היצירה ייתקע. אז כשתהליך היצירה תקוע, אנחנו מתחילים לחפש, אנחנו אומרים, אנחנו צריכים לחבר את התקע לשקע. אנחנו מחפשים את החיבור אל הרוח, אל החדש. אנחנו מחפשים איזושהי הקלה בביטוי, זאת אומרת שהביטוי שלנו יהיה חופשי, בלי מעצורים, של המחשבות שלנו, של הרעיונות שלנו. אנחנו צמאים לחבור על איזשהו כוח בורא ומסתורי. זה משהו שהוא גדול מאיתנו, משהו שממנו החיבור אליו יביא לנו את זה, את הדבר המדויק. אנחנו צמאים לאיזושהי תחושת חיבור אמיתית בינינו לבין הכוח הבורא שבתוכנו. החיבור הזה מוליד תחושת סדר, כיוון ומשמעות. וצריכים להבין שאנחנו חיים בחיים המערביים, והם לא נותנים לנו לעצור ולהקשיב. הכל נורא מכני, הכל נורא טכני. גם אומנים לפעמים עושים את עבודתם מבלי להתחבר למאגר היצירתי שלנו, מבלי לחוש את הזרמה היצירתית. הם סתם עושים דברים בצורה מכנית, והמוח שלנו נשאר מוח חושב, מוח מעגלי, מוח תקוע, לא מחובר, לא יצירתי, כלום, אפילו לא שמח. הפעולות שלנו הופכות להיות לא שמחות. יש משהו ביצירתיות שהיא מקיימת את ההבטחה לחיים מלאי שמחה ומשמעות. ואני כל פעם אומרת כיוון, כי ברגע שאתה חי ביצירתיות, הכיוון שלך הוא מאוד מאוד ברור. מאוד. אני אתן דוגמה מהחיים שלי ממש בתקופה האחרונה, אפרופו שאני כותבת ספר ילדים, אז כיוון שאני חיה חיים מאוד אינטנסיביים ומאוד עמוסים, ונולד לי ילד חדש, אמרתי לעצמי, אוקיי, אני אפסיק לכתוב את הספר. והתחושה הייתה מאוד מאוד קשה. באותו רגע שהחלטתי להפסיק לכתוב את הספר, באותו רגע כאילו ניתקתי עם מגע עם איזשהו כוח יוצר בתוכי. ניתקתי מגע עם הנביאה הטבעית שלי, והתחלתי לחוש דיכאון. גם אני נפלתי במלכודת של החיים המערביים, שאני צריכה לסיים מהר דברים, ואין לי באמת זמן לתהליך היצירתי. אין לי באמת זמן להתחבר אל איזושהי נביאה בתוכי ולתת לה מקום. ברגע שחזרתי לכתוב את הספר ילדים, חזרתי לחיים. ממש הרגשתי אחרת. כי ההיבטים השונים של יצירתיות, בין אם זה התמסרות לאיזשהו דחף יצירתי, רעיון יצירתי, בין אם זה לפתח מחזה או דיסק או מוזיקה, או להתמודד עם אתגר בצורה חדשה. זה הכל מתחיל באיזשהו חיבור אל הרוח. ואז חיבור אל המעשה, אל הכוח הבורא שלנו. ואז כל המעשה היצירתי זה כמו קסם. ולהתחבר אל תחושה קסומה בתוך החיים. הקסם שבהיותנו בני האדם, המעשה היצירתי הופך אותנו, מזכיר לנו שאנחנו הגשר, את הייחודיות של להיות בן האדם, אנחנו פחות או יותר היצור החי היחיד שמסוגל לזה. זה בריא, זה מחבר אותנו, המעשה היצירתי מחבר אותנו לבריאות.
כל עוד אנחנו תקועים בתהליך היצירה, זו תחושה נוראית, זו תחושה של ניתוק, של קושי, של כאב, של לפעמים אובדן משמעות החיים. כל אתגר בחיים הופך לבעיה ועוד בעיה, ואנחנו כבר מפסיקים לנשום, והיצירה האומנותית נראית לנו כבר על סף שיגעון או על סף הדיכאון, או בכלל למי יש חשק כבר לגעת בה, רק אותי כשיש לי על הראש, ולא תודה. כאילו המים לא זזים לשום מקום, אחורים. אז מה עושים? איך מתחברים אל היצירתיות שלנו בפועל? איך עוברים את הקשיים האלה? איך מאפשרים לתהליך היצירה להיות זורם? איך אנחנו עושים את זה? אנחנו כבר מגיעים לפתרון. אז אנחנו בשלב הפתרון, ואני שמחה לספר שהפתרון הזה הופיע בפניי לאחר שנים של חקירה את התחום, וגיליתי שכל מי שרוצה להשתחרר ממחסום יצירתי, כל אנשי העסקים, האומנים, המדענים, אפילו אנשי הרוח, מה שהם עושים זה לשאול שאלות. למשל, מחבר הפצוע האנגלי, אני לא יודעת מי מכיר אותו, הוא משתמש בשאלות קטנות כשהוא יושב לכתוב את הרומנים שלו. הוא אומר, אין לי בראש נושאים גדולים. כל מה שיש לי זה שאלות, לפעמים קטנות מאוד, כמו מי הוא האיש שבמטוס, למה הוא שם, מדוע הוא מתרסק, איזו שנה זאת. התשובות לשאלות הקטנות שהוא קיבל הובילו אותו לדמויות מלאות ומציאותיות להפליא. והם זיכו אותו בפרסים רבים. גם ליאונרדו דה וינצ'י, גם סוקרטס, כולם מדברים על הכוח של שאלה, הכוח העצום של שאלה. אז אנחנו מדברים על הפתרון, איך לצאת מתקיעות יצירתית. כל הקשיים שמניתי מקודם, מה אנחנו עושים? אנחנו מתחילים לשאול שאלות. אני נותנת לכם את זה עכשיו בצורה מובנית מאוד. נניח שאני תקוע. אני אתן את זה על אספקט אחר, אחד. בקושי אני תקוע בתחילת היצירה, ואני לא יודע איך לקלוט רעיון חדש של תוכן. זה לא משנה אם זה בזמן שאני מפתח או בהתחלה. מה שאני עושה זה במקום להתחבט בתוך עצמי, אני קודם כל הופכת את זה לשאלה מודעת. אני כותבת למשל, מהו הרעיון החדש שלי? סתם שאלה קטנה. ואני שמה אותה על הדף, אפילו אני תולה אותה על הקיר בגדול. מהו הרעיון החדש שלי? במקום לשבור את הראש בצורה לא מודעת, כלומר לשאול את השאלה ולהתחבט, אני עושה את זה בדרך חכמה עכשיו. אני שם את השאלה על הדף, מהו הרעיון החדש שלי? ואני מקשיבה. בראש ובראשונה, מה שקורה זה כשעולה שאלה, המוח מתחיל להציף מתוכו את כל התשובות שהוא כבר מכיר. אני כותבת תשובות מ-1 עד 100, ואני נותנת לכל מה שאגור בתוך המוח שלי לצאת על הדף. תזכרו, אני מחפשת רעיון חדש. לכן, מה שאני עושה, אני משתמשת בעיקרון נוסף, שנקרא עיקרון השלילה. אני מניחה את כל מה שאני כבר יודעת בצד, וממשיכה לשאול. ואני ממשיכה לשאול. זאת אומרת, מילאתי את הדף ב100 תשובות מוכרות, שבתוך 100 תשובות יקרות יכולות לעלות גם תשובות כמו אני לא יודעת, בחיים אני לא אתחבר לרעיון חדש, יצירתיות שמורה רק לאנשים חכמים וגאונים במיוחד, כל התפיסות שיש לי על יצירתיות. קראתי בספר כל הציטוטים שיש לי.
קראתי בספר שרעיונות חדשים באים אל אנשים רק כשהם במצב מדיטטיבי. אני מנקה את כל מה שעומד ביני לבין החדש, וזה פחות או יותר כל מה שאני כבר יודעת. כל התחושות, כל המחשבות, כל הרגשות שלי. מהו הרעיון החדש שלי? אני ממשיכה לשאול. ואני נותנת לעצמי איזשהו כלל במשחק הזה, שאסור לי להיצמד לשום תשובה שנתתי מקודם, וגם לא לחזור אליה. זאת אומרת, אם מופיעות אחת מהתשובות של השלב הקודם, אני לא מתייחסת אליה, היא מופיעה. אני ממשיכה לשאול את השאלה, מהו הרעיון החדש שלי? ואני מקשיבה. אני מקשיבה כמו ילד שמקשיב בפעם הראשונה לשאלה. המוח שלי בשלב הזה מתחיל לחזור להיות סקרן. ברגע שהוא מניח את כל הישן בצד, הוא מתחיל להיות סקרן. ואני חוזרת הפתרון לשאול שאלות בדרך חכמה ונכונה. אז מה זה בדרך חכמה ונכונה? אני שואלת שאלה, הופכת את הקושי שלי לשאלה. מהו הרעיון החדש שלי? אני מסתכלת על כל מה שעולה בתוכי. בהתחלה השאלה מפנה את תשומת הלב שלנו לכל מה שכבר ידוע. אני כותבת את הכל על הדף, כל מה שאני כבר יודעת, כל התחושות שלי, כל המחשבות שחוזרות על עצמן עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ולא מובילות אותי לשום מקום. אני זורקת את הדף הזה לפח ושואלת את השאלה עוד פעם, מהו הרעיון החדש שלי? ואני מקשיבה. אני מקשיבה, אני לא ממהרת לענות. אני לא משתתפת במשחק הזה של הזמן. הזמן המערבי. אני מקשיבה. ואז מתחילות להופיע תשובות, כמו משום מקום. אבל אני עשיתי את זה בצורה מודעת. שאלתי שאלה, ניקיתי את כל הישן והמשכתי לשאול. מי שאמיץ מביניכם, אני מזמינה אתכם לזרוק החוצה, לזרוק גם את מה שקיבלתם בשלב הזה ששאלתם עוד פעם את השאלה. אתם לא אמיצים, לכו באמת אל החדש. מהו הרעיון החדש שלי? ככה. מבטיחה לכם שתקבלו רעיונות חדשים. בואו נסתכל לנו. ככה. כי המוח שלנו מוקף ב5 שדות, מי שעוד לא יודע. השדה המנטלי רגשי שלנו מחובר אל המוח. זה המרחב שנקרא קופסה. בו מצויים כל הספקות, הפחדים, כל מה שקראתי בספרים, כל הזיכרונות המוקדמים שלי ביחס ליצירתיות, ביחס לאפשרות שלי לצאת לאור, ביחס לאפשרות שלי בכלל להתמקם ברעיון חדש. פה נמצא כל מה שמי שעשה לפניי, כל הידוע נמצא כאן, זאת הקופסה. כשהמוח קולט מידע רק מהשדה המנטלי רגשי, לזה קוראים קופסה. פה נמצא השדה המנטלי רוחני שלנו. אתם רואים אותו? איזה חמוד? זה השדה המנטלי רוחני, זה השדה היצירתי שלנו. פה אנחנו כבר פתוחים. אנחנו מקבלים אינטואיציות, אנחנו מקבלים תובנות, אנחנו מקבלים רעיונות. זה כאן. אפשר להגיע לכאן שהמוח שלנו יתחבר לשדה המנטלי רוחני יצירתי,
להפוך למוח מקשיב, אפילו יוצר, בצורה מודעת. איך? שאלה. שאלה, רבותיי, את הקושי שלכם תהפכו לסדרת שאלות. תבחרו שאלה אחת. תקשיבו. בהתחלה היא תעלה לכם את כל מה שיש בתוך הקופסה. תכתבו את הכל על הדף בצורה אינטואיטיבית, מהירה. לא לתת על זה את הדעת, לא לחפור. פה לא מחכה לכם שום תבונה. ואז תהיו אמיצים, תניחו לכל זה. תגידו את זה אני כבר לא רוצה. אני רוצה משהו חדש. ותמשיכו לשאול. השאלה תתחיל להתמקם בתוך המוח בצורה חדשה. ותתחיל לפתוח אתכם על מה שעדיין לא ידוע, אל החדש. תתחיל לפתוח אתכם אל הייחודיות שלכם. אל הרעיון האחד שכן יכול להיקלט בתוככם ואל מה אתם צריכים לעשות כדי לפתוח את עצמכם, כדי לקבל רעיון. תראו, לכל הקשיים שאמרתי לפני כן, כל אחד אני יכולה לתת לו התייחסות מאוד מאוד ספציפית, כי הוא נובע ממחסומים מאוד מסוימים, ויש לו פתרונות מאוד מסוימים. אבל יש פתרון כולל לכל הקשיים האלה. הפתרון הוא לעבור על המרחב המנטלי-רוחני בצורה מודעת, דרך שימוש בשאלות. עיקרון של שאלה, עיקרון של שלילה. אני הופך את הקושי שלי לשאלה. בהתחלה היא מציפה את כל מה שאני כבר יודע, את כל מה שאני כבר מרגיש, את כל הרגשות והמחשבות הדחוסים. אחר כך אני ממשיך לשאול עוד פעם את השאלה. ואני אומר לעצמי, אני מוכן ללכת לעבר מה שאני עדיין לא יודע. אבל אני עם השאלה. בתוך השאלה מסתתרת לה איזושהי תשובה חכמה, במיוחד עבורכם. זהו, אנחנו סיימנו להיום. אני מזמינה אתכם לקבל ממני עוד מתנות. אם אתם רוצים לבקש ממני עזרה בניסוח השאלה, או להבהיר משהו נוסף בנוגע למפגש ששמעתם כרגע, אז אתם מוזמנים. תסמסו לי 052-520-1718. תכתבו לי במייל liatdayan10@gmail.com, ולכל מי שמעוניין לקחת את היצירתיות עוד כמה צעדים קדימה. ולפתוח את הנושא הזה של שחרור ממחסומים יצירתיים, של חיבור על המהות היצירתית. אני מזמינה אתכם לקבל ממני עוד טיפים ללא תשלום, במתנה ממני. תשאירו את הפרטים שלכם כאן למטה עכשיו, ושיהיה לכולנו המשך יום פורה. אז להתראות.